היי, ברוכים הבאים לסטייל, ונפתח עם הודעה לכל המכורים למנגו, החנות, לא הפרי כמובן, היום רעיון בלעדי עם המעצבת הראשית של הרשת. So there's going to be a kids collection and an intimates collection. Yes, yes, yes. We are launching the new kids collection next August. We will also have it in Israel? I think so. וגם הקשר בין ביונסה לאלון לבנה מתהדק מיד כל הפרטים, ועדי רונן תביא לכם את הסיילים הכי שווים שקורים ממש עכשיו אונליין. יאללה בואו נתחיל לפני שהם ייגמרו. נפתח עם המבזק האופנתי שלנו. ביונסה מוכיחה שיש לה ממש קראש על אלון לבנה. ג'ייזי, אתה יכול להירגע, זה בקטע מקצועי בלבד. המעצב אלון לבנה ממשיך להצליח מעבר לים ומשתף פעולה פעם נוספת עם ביונסה המלכה. תקציר הפרקים הקודמים. להזכירכם, בחודש פברואר האחרון, הסטייליסטים של ביונסה, טאי הנטר ורקל סמית, היו בפרזנטציה של לבנה בשבוע האופנה בניו יורק. הצמד התרשם מהקולקציה, ומספר שבועות אחרי, ביונסה כבר הופיע בטור האירופאי שלה, עם סמלה אדומה של לבנה, שתפר גם את השמלות התואמות לרקדניות שלצידה. ועכשיו בתחילת החודש, חזר לבנה לניו יורק להציג את קולקציית ריזורט 2014 שלו. זמן קצר לאחר מכן, הוא קיבל שיחת טלפון מהסטייליסטים של קווין בי, ומאימה המעצבת טינה, שהם מבקשים ממנו להכין דגם מיוחד. לבנה סיפר לאתר style.com שלא היה לו מקום לעבוד בניו יורק, ולכן צוות ההפקה שכר לו סטודיו עם כל הציוד הדרוש כדי שיוכל להכין את השמלות. לבנה עיצב מחוך בצבע שני, עם אלמנטים של קריסטלים וסברובסקי. ועד שנראה את העיצובים החדשים על הבמות בטור הנוכחי, נוכל לראות את ביונסה בקליפ של Grown Woman, בגרסה השחורה על הסמלה האדומה המפורסמת. ועכשיו, אם רק אפשר שאלון ידבר עם ביונסה, שהיא תכניס את ישראל לטור הבא. כמו כל חודש, אנחנו מדפדפים בכל השערים הכי מדוברים בעולם, ובוחרים בשבילכם את המוצלחים מביניהם. אז נתחיל עם שקירה, שהצטלמה לשער של אל בהפקת אופנה מאוד סקסית. שקירה, שבדיוק סיימה לצלם את העונה הרביעית של The Voice בארצות הברית, סיפרה למגזין על בן הזוג שלה, הכדורגלן ג'רארד פיקה, שמהרגע שהכירה אותו, השמש חזרה לזרוח בחייה. והיא אפילו הוסיפה שאת האמונה שיש באלוהים אפשר לבחון רק באהבה, ושהוא הוכיח לה את זה מחדש. כנראה שהאימהות עושה לה משהו טוב, וחוץ מזה, התינוק שלה כל כך חמוד עם המדים של הנבחרת. טוב, אז המראות מככבות החודש על השערים. גם קשע קיבלה שער, היא התלמה למגזין סלף, שעוסק בחיים בריאים. קשע עוברת סוג של מייק אובר בזמן האחרון, והיא מנסה להיראות קצת פחות סליזי, היא ימצאה מראה יותר נקי מבעבר. כמו שאתם רואים, היא התלמה בלוק ספורטיבי ופשוט, והציגה שם את תרגילי ההתעמלות שהיא עושה. אני אנסה. כוכבת אחרת שלא צריכה בכלל לצאת בכושר, היא הטניסאית סרינה וויליאמס, שלמרות הציפיות הגבוהות, הודחה בשבוע שעבר מטורניר ווימבלדון. וויליאמס הצטלמה לשער מגזין אסנס, תחת הכותרת, תאהבי את הגוף שלך. היא אכן יכולה לאהוב את הגוף שלה, כי היא נראית מעולה בבגד ים של קרמן מרק ולבו, והיא מספרת שלקחה ללב את ההערה של קארל לגרפלד לאדל על זה שהיא שמנה, והיא הורידה במשקל בעצמה. מסתבר שעובד לו להיות חצוף. בצרפת השיקו רק החודש גרסה מקומית של המגזין ונטי פר, והחליטו לפתוח בגדול עם סקארלט ג'ואנסון. לא במקרה בחר במגזין לאתר את שער הבכורה, ג'ואנסון חולקת את אהבתה לעיר הרומנטית, היא מספרת שהיא יוצאת עם עיתונאי צרפתי, ואפילו רכשה דירה בפריז כדי להיות יותר קרובה אליו. נשמע רציני? עוד מישהו רציני, לפחות לגבי העבודה שלו, הוא ג'רד ליטו, שהצטלם לשער מגזין קנדי. כן, זה הוא. בבגדי נשים, בשער שצילם טרי ריצ'רדסון האגדי. ליטו מספר על הסרט החדש שלו, טקסס ביירס קלאב, שהוא מככב בו לצד מתיו מקונהי, בדמות טרנסקסואל חולה איידס. אנחנו מעדיפים אותו בלוק גברי יותר, שאנחנו רגילים אליו. ונסיים עם ג'וני דאפ, שכן גם אותו אולי יהיה קצת קשה לאנשים לזהות, אבל אני מזהה השער שלו גם במרחק 20 מטר ורצה לקנות מיד. הפעם הוא הצטלם לשער מגניב במיוחד של הרולינג סטון, בתלבושת ואיפור מלא של דמותו. טונטו בסרט הפרש הבודד. בכתבה הוא מספר על הפרידה מהם ילדיו ונס הפרדי, שהזמנים שבילו בנפרד כשהיה בצילומים הקשו על מערכת היחסים, ושהשנים האחרונות של הזוג היו מלאות בבעיות. הוא גם חשף שהוא כמעט עיוור בעין ימין במשך שנים בגלל בעיה רפואית, ושבגלל זה אנחנו רואים אותו בעיקר עם משקפיים כהים. המגזין הזה כבר שלי, ואני לא מתכוונת להיפרד ממנו. בשבוע שעבר טסתי לספרד, ובמיוחד בשבילכם קפצתי למתחם העיצוב הראשי של רשת האופנה מנגו, ישבתי לשיחה עם המעצבת הראשית של הרשת, וקיבלתי הצצה לקולקציה החדשה שהוצגה השבוע בברצלונה, וגם סקופ, פנו קצת מקום בארון לקולקציית ההלבשה התחתונה ובגדי הילדים של מנגו.
Can you tell me where exactly we are? What is this building? This building is the what we call the hangar. It's the design center of the company. You're preparing for the big runway, which is in 4 days. Yes. The runway for fall winter 2014. So what's going to be there? Well, it's a little bit about rock. So you know that a big trend this season is going to be the comeback to the punk, grunge and rock. So it's going to be inspired of that. So it's a lot of leather, a lot of checks, some touches of flowers, some stripes, mainly black, a lot of leather pieces, matching with a lot of checks. That is going to be a big trend. Check is coming back. Coming back, absolutely. משפצות הולכות לשלוט. Some of them mixed with flowers, which is another of the main trends of the season. There's going to be a lot of lace as well, which gives you the feminine and more sexy touch, which is also very important in mango. Flowers, all these kind of 3D effects in the fabrics, which is giving you another textures and another touches. שימו לב, זה ג'קט תלת מימדי. אתם לא יכולים להרגיש, אבל אני כן. The 90s are back. מלא קרעים. A lot of cats, a lot of stains, all the stats and tails, going to the grunge and the punk that I was telling you before. אם חשבתם שמאסתם בניתם, אז חבל, כי הם כאן בשביל להישאר. לא לזרוק את הדברים מהעונה שעברה. The items this season are going to be the sweet shirts. It's like a new version of a regular jumper in many varieties, playing with Ruben and Karen Soon, playing with a lot of prints, with embellishment, with zippers. So it's going to be a very, very important piece. Usually sweatshirts are a daily look. Yeah. And this looks like something I would wear to a party. Yeah, it is. It's giving something more sophisticated to a piece that you are using during the day, but also for the night, for the weekend. These shorts are for the winter? Yes, they are. From last year's, all the shorts and mini skirts are pieces that are selling the whole seasons. I mean, they are key items as well. Something about the summer last trends is something regarding the oriental mood, the Chinese porcelains, the kimono cuts. Colors are going to be a little different. It's not coming from last winter, since all the catwalks, all the inspirations are really, really dark. Even though we're going to have a lot of colors in our shops anyway, because people love colors. You had many spokesmodels. During the years, you had Kate Moss, Penelope Cruz, Scarlett Johansson, now you have Miranda Kerr. Yes. How do you choose a presenter? First of all, we choose a girl that could be a mango girl, a celebrity that could be a mango woman, in style, in the way of life, in their personality, being urban, being independent. This is the most important for us. So there's going to be a kids collection and an intimates collection. Yes, yes, yes. We are launching the new kids collection next August. We will also have it in Israel? I think so. What do you think about the Israeli client? The Israeli client is very involved in the fashion, so they know, they have the information, they are traveling, they are seeing the blogs, and also they change a lot. They have a lot of this consume of having what you have to have that day. The standard is very high. Online shopping is a very popular thing in the last few years. What do you think about it? Well, it's crucial for us. In fact, in the fashion industry, we were pioneers on that issue. We opened our first website in 1995 and the first shop online 5 years later. Great, thank you so much. Thank you very much. It was a pleasure. For me as well. I think I will take all the clothes with me. Okay, we will love it. Thank you. Welcome. למכורת לקניות ברשת כמוני, התקופה הזו היא התקופה הכי שווה, הסיילים של המותגים מתחילים, ואני לא מפסיקה לקבל חבילות הביתה. אז עדי מצטרפת והיא תספר לנו באיזה אתר יש את המציאות השוות ביותר ואת ההנחות הכי גדולות. היי עדי. היי, איזה כיף שחזרת. בואי נתחיל מהר, כי נתתי ביד בייבי, ונשארו לי רק עוד כמה דקות להשיג חצאית שחיפשתי ממש ממש הרבה זמן, והיא עכשיו ב-50% הנחה. אין, את מכורה קשה, ירדן, מכורה קשה, אבל אין לך מה לדאוג בגלל החצאית, כי כל האתרים כמעט כבר מציעים 50% הנחה, אז תפסיקי רק עם להזמין מייבי. לא, לא רק, אני מגוונת. תראי, בכל האתרים עכשיו, שתיכנסי לכל אתר, תראי אם זה נאסטי ואם זה אסוס, ובאמת כל האתרים שאנחנו רגילות לקנות בהם, תראי כרזות ענק שצועקות, בואו תקנו פה, יש סייל ענק, ויש באמת מבצעים מטורפים,
אורבן באמת לקחו את זה צעד קדימה, ממש עשו את זה את הסרטון הסופר מגניב הזה על הסיילים שלהם, שזה באמת עוד יותר עושה חשק. משקיענים. כן, כן, הם ממש השקיעו. באיזו רמה מורידים את המחירים? זה בסופו של דבר הגיע עד ל-70%, כאילו אולי בסוף עוד ייתנו לנו רק דברים בחינם, רק שנקנה. 100%, קחו. כן, אבל... תעיפו את הסחורה. אבל עכשיו זה כזה עוד יחסית נחשב לתחילת הסיילים, אז יש פריטים ב-30%, יש כמובן כבר פריטים ב-50%, זה מאוד משתנה גם מאתר לאתר, יש אתרים שעושים את זה יותר בהדרגתיות, יש אתרים שעל ההתחלה ככה מפוצצים בסיילים טובים כדי להיפטר ממלאים, וזה בדיוק ההזדמנות שלנו ליהנות מזה. אז במה היית ממליצה להתמקד בסייל? כמה שיותר פריטים בזול, או דווקא אחד יקר יותר יחסית? תראי, אני חושבת שבכלל, קודם כל, שקונים בסייל, מה שמאוד חשוב זה דווקא לא לקנות את הבגדים הכי טרנדיים ולהמיס בכמויות וצבעים וזה, אלא דווקא ללכת על דברים שאולי ימשיכו איתנו לחורף, או דברים שישמשו גם שנה הבאה, ולא להיכנע לפריט הזה שנורא רצית כל הקיץ ולא קנית, ועכשיו הוא בזול, אז דווקא לקנות אותו. נורא קשה. זהו, אבל כבר חיכית, וכבר עבר הזמן שלו, וזה כבר לא טרנדי, וזה כבר לא עדכני, אז... ותרי, חפשי באמת פריט שישמש אותך. למשל, אני מצאתי את התיק של מרק ג'ייקוב, שהוא תיק על זמני באמת. ואל תגידי לי שלא חיפשת אותו מלא זמן. אני לא אגיד לך שלא חיפשתי מלא זמן, ובטעות ככה מצאתי אותו בסייל. דרך אגב, בברניז הוא לא מוצא בהנחה, והם מציגים אותו במחיר המלא שלו, שזה מעל $400, אבל בשופ-אופ מצאתי את אותו תיק בדיוק, את אותו תיק אובו, בצבע שהוא מאוד ככה בייסיק, ומה שדיברנו מקודם, צבע שהוא מאוד נוח לשימוש גם בקיץ, גם בחורף, שישמש אותך להרבה עונות. אז גם אם מוצאים את מה שמחפשים, עדיין צריך להסתכל על כמה אתרים, כי בחלק כן יש סייל ובחלק לא. זה חשוב, בכלל כל החלק, כל הכיף בסיילים זה לחפש. כי כאילו, מה זה שווה אם לא מוצאים, אם לא עבדת קשה בשביל למצוא את הפריט בסייל, זה חלק מהעניין. הנבירה הזאת. בדיוק. אז שווה לחפש הרבה אתרים, לבדוק ככה, אם יש משהו ספציפי שאתם מחפשות, לחפש ממש לפי אותו שם באתר אחר. כי הנה, דווקא פה למשל, אמנם בתיק ראינו ששופ-אופ כן הציעו אותו במחיר זול יותר, אבל לעומת זאת ראיתי סימה של BCBG, שאותה באתר אחר, ההנחה עליה הייתה פחות גדולה. אז זה נורא משתנה, אין אתר אחד. אני ממליצה להיכנס לקטגוריות, לעשות החיפוש לפי הנחות, לפי הסייל שאנחנו מחפשות. זאת אומרת, לא חייבים ישר ללכת בבת אחת ל-50%, כי לפעמים יש שם קצת דברים שאנחנו פחות מעוניינים בהם. אני לא רוצה להגיד זבל, אבל... כל הג'אנק שהם לא הצליחו למכור? כן, יש קצת הרגשה כזאת. אז דווקא הייתי מחפשת בהנחות של ה-20-30%, שם באמת אפשר למצוא דברים שווים. זו עוד סמלה ש... למשל, מצאתי שהיא כזה סימנה שתמשיך איתנו שווה, שרבולי שלושת רבעי, לא, כבר לא קיצית, כבר לא עושה קיץ. יש אתרים שתמיד יש בהם סייל? ברוב האתרים היום יש את פינת הסיילים, כמו בחנויות בארץ, זה כאילו קצת פחות קורה, אבל בחנויות, נכון, תמיד שאת נכנס לחנויות בחול, תמיד יש את פינת הסייל והקלירנס. בארץ יש לי תחושה שלפעמים מעלים את המחירים בשביל לעשות עליו איקס ורשום סייל. לא נראה לי שבאמת עושים את זה, זאת התחושה שלנו הישראליות. אני אבדוק את זה. כן, אבל לא נראה לי שחנויות עושות את זה. אבל כן, בהרבה אתרים יש במשך כל השנה סיילים, יש קטגוריית סייל גם שמחולקת לפי הנחות, לפי מחירים, כל אחת יכולה לחפש לפי מה שהיא רוצה. יש אתרים גם שמיועדים לסיילים. אנחנו בעד סיילים כל השנה. נכון. תודה יש... רבה, עדי. תודה, ירדן. ויש לנו הפתעה קטנה לסיום. בשבועות האחרונים אתם צילמתם את עצמכם בלוקים הכי שווים שלכם ותייגתם השטג סטייל עוד בידור. אז סחטן עליכם, יש לכם טעם ממש טוב, ואנחנו חושבים שמגיע לכם לראות את עצמכם על המסך. אז לצלילי הלהיט החדש Wake Me Up של הווישי, בואו נראה 100 לוקים בדקה וחצי, חפשו את עצמכם על המסך. לייק. ביי. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over.